טוב, הסרטון הזה מיועד לילדים שלי, אבל גם, ואחרי זה גם למשקיעים. אז זה משרד הדיירים שלנו, The Listing Office. פה נמצא המשרד שלנו, יכולים לראות. נכנסים פנימה, יש גינה נחמדה בחוץ כמובן, יפה יפה, יש תיבה לפניות, הדיירים. ואז נכנסים פה פנימה, נמצאת פה גם נטשה ושאר הצוות שנמצא פה בפנים. עמדת עבודה, פה יכולים לשבת ולהמתין במידה ויש תור. פה יש את המטבח. במטבח כמובן יש דברים מפנקים לכל מי שבא, שלא נעים ונחמד להגיע, אם זה סוכריות לילדים, אם זה ספרונים נחמדים שהילדים יכולים לקרוא, אם זה קפה ופינוקים, אם זה מכונה לחימום של קר וחם, וכמובן במקרר. סיסו ושמחו שדברים לא בריאים, כדי שכל מי שיבוא יהיה לו כיף. כל מי שיבוא שיהיה לו כיף. תראו מה זה. וואי וואי וואי. מקווה רק שאשתי לא תראה את הסרטון הזה יותר מדי, אלא רק הילדים. ומכאן אנחנו עוברים. כמובן גם שטיח יפה, ושולחן מסודר, ועוגיות ורטרס אורגינל. ואתם יכולים לראות כאן את הפליירים של הנכסים. לכל נכס יש פלייר מסודר. ככה אפשר לראות על הנכס עצמו, בזמן שממתינים, על סוג היחידות שאפשר להזכיר אצלנו. תראו איזה יופי. וכמובן גם על השני, הכל בפנים, מפורט, יפה. ויש משרד. בתוך המשרד, כמובן יש את כל כשדירות מתפנות, אז אנחנו מכינים להם כאלה שלטים שאפשר לשים, ודגלים יפים לאירועים. יש שירותים יפים ומסודרים. וזה השוס, חדר הכושר שהקמנו כאן, מאובזר, מתוקתק, שהילדים יכולים לבוא, להתאמן, לשתות בכיף, לראות סרטים, ליהנות ממיזוג טוב וחדשני. זהו, עד כאן קצת מאחורי הקלעים על המשרד של אבא בטקסס. וגם למשקיעים, אם תסתכלו על זה לא כמשרד, אלא קצת מאחורי הקלעים על איך נראה משרד השכרה אצלנו. זהו.